הוא ישרוד את זה? תן קצת טוב. תשמע, יש מצב. תן קצת טוב, תשאיר עליי, נראה לי כבר מרגישה יותר טוב. רגע, למה... תביא עוד בלון חמצן, זה הולך להיגמר. תביא את שלך, תביא עוד בלון חמצן. אבל שהחליפו לי אחר כך. מה, רוצים ללך לנקודה, החליפו אותך. אבל למשל, אני מוכר את המחברים.